בעניין האמונה, שזה מה שצריך ללמוד. איך אנחנו זוכים להתחבר באמת עם הקדוש ברוך הוא? איך הדרך לזכות לאמונה אמיתית? אז קודם כל צריך לדעת מה זה נקרא, מה זה המהות הזה שנקרא להאמין ולהתחבר עם הקדוש ברוך הוא. אז כמו שאמרנו קודם, יש שני כלים באדם. כלים לקבל את האור של השם, שזה מוח ולב. לעלות במדרגות האמונה, להגיע לקשר יותר ויותר עם הקדוש ברוך הוא, הכוונה היא שאנחנו יותר חושבים על הקדוש ברוך הוא, יותר חושבים בדברי תורה, ובלב אנחנו יותר מרגישים אהבה ויראת השם. זה נקרא קשר עם הקדוש ברוך הוא. שאדם, אם אדם אין לו שום קשר, אז כל היום המחשבות הולכות איפה שהולכות, והלב הולך איפה שהוא הולך. פעם הוא מטייל באתר הזה, פעם הוא מטייל באתר הזה, לכן יש עכשיו מיליונים של אתרים שאפשר לטייל הרבה. אבל האמונה, משמעות האמונה זה שהמוח, המחשבה והלב, ההרגשה, יותר ויותר מתחברים עם הקדוש ברוך הוא. זה בכלליות העניין של האמונה. אבל בפרטיות יש הרבה חלקים של עבודה באמונה, הרבה חלקים של עבודה באמונה, וזה כל החיים שלנו. אין סוף עבודה באמונה. ניקח דוגמה אחת לעבודה של אמונה. דוגמה אחת. אחד הענפים הכי הכי מרכזיים של האמונה זה הביטחון. כלומר, עד כמה האדם בטוח, בוטח בקדוש ברוך הוא. במה לפתוח בקדוש ברוך הוא? בהרבה תחומים יש ביטחון בקדוש ברוך הוא. אבל אחד הדברים שכולם עוברים את זה, מי יותר, מי פחות, תלוי גם בזמנים, וזה היום בדור שלנו בפרט, הגמרא אומרת, במה זה? ביטחון בפרנסה. כמה אנחנו צריכים להתחזק, בפרט הגמרא אומרת, שלפני הגאולה יהיה ניסיונות מאוד מאוד גדולים בעינה של הפרנסה, והיום אנחנו רואים את זה. אנחנו רואים את הניסיונות שיש בעינה של הפרנסה. אז הוא אומר, יש ספר של, קוראים לו רבי אברהם בן הרמב״ם, הוא היה בנו של הרמב״ם, והוא כתב ספר שנקרא, הספר נקרא המספיק לעובדי השם. והוא כותב שם מדרגות בביטחון בפרנסה. בוא נראה איך הוא מגדיר את זה. אומר רבי אברהם, אומר, יש שתי מדרגות שהם נקראים חוסר ביטחון. זה שלילי. זה חוסר ביטחון בקדוש ברוך הוא, ויש ארבע מדרגות של המאמין בפרנסה, במאמין בקדוש ברוך הוא בעניין הפרנסה. אז הוא אומר, המדרגה הראשונה זה בחוסר הביטחון, שתי המדרגות הראשונות בחוסר הביטחון, המדרגה הראשונה זה שאדם כבר התייאש מהרחמים של הקדוש ברוך הוא בפרנסה, זהו, הוא כבר מיואש, הוא לא מתפלל, הוא לא מאמין שהקדוש ברוך הוא יעזור לו. זה הבחינה האחת. הבחינה השנייה זה שהוא לא תולה את ביטחונו, הוא לא מתייאש לעשות השתדלות בפרנסה, אבל הוא לא רואה בכלל את הקדוש ברוך הוא בתמונה. הקדוש ברוך הוא לא בתמונה. יכול להיות שהוא מתפלל, זה לא משנה. אבל מי כן בתמונה? בשר ודם. אז הוא בוטח בבני אדם. אז הוא עושה את כל ההשתדלות שבעולם עם בני אדם, אבל בעניין של אין לו שום חיבור עם הקדוש ברוך הוא. אומר הבן של הרמב״ם, זה שתי מדרגות, שתי בחינות בחוסר ביטחון בפרנסה. אחד, שאדם מיואש כבר, אז הוא כבר לא עושה שום דבר. זהו, הוא כבר מיואש. אני לא מאמין בכלום. אז מה, בדרך כלל, איך נראה את הבן אדם הזה? עצוב כזה, מדוכא. הולך בעצבות, לא עושה שום דבר. זה בחינה אחת. הבחינה השנייה זה שאדם, הוא מאמין שהוא יכול להביא פרנסה, אבל הוא עושה רק השתדלות עם בני אדם. אין לו קשר עם הקדוש ברוך הוא. זה שתי מדרגות של חוסר ביטחון. ויש ארבע מדרגות, אומר הבן של הרמב״ם, ארבע מדרגות בבוטח בקדוש ברוך הוא. מה הם ארבע מדרגות? נלך מלמטה למעלה. אומר הרמב״ם, המדרגה הראשונה זה שאדם מקווה ומצפה שהקדוש ברוך הוא ייתן לו את פרנסתו ברחמים. הוא מאמין שהקדוש ברוך הוא, לא רק שמאמין, הוא גם מקווה שהקדוש ברוך הוא באמת ייתן לו את הפרנסה. אבל למה זה לא שלם? מכיוון שהוא חושש שיש לו אבונות, והאבונות שלו ימנעו את הזכות שלו לקבל פרנסה. זה כזה בן אדם, מצד אחד הוא מאמין בקדוש ברוך הוא ומצפה שהקדוש ברוך הוא ייתן לו את הפרנסה, אבל אין לו שלמות הלב בזה, אין לו בזה שמחה. למה? כי הוא דואג על האבונות שלו. זה כבר קדושה, זה כבר נקרא מדרגה בקדושה, כי הוא כבר מצפה לקדוש ברוך הוא.
אבל אומר הבן של הרמב״ם, זה נקרא המדרגה הראשונה שאדם מייחל ומקווה שהקדוש ברוך הוא ייתן לו את הפרנסה. מדרגה אחת. מדרגה שנייה היא שהוא מקווה שהקדוש ברוך הוא ייתן לו, אבל הוא גם זוכה להתפלל על הדבר הזה. המדרגה הראשונה לא מתפלל. הוא מאמין שהקדוש ברוך הוא ייתן לו, רק הוא דואג על זה. המדרגה השנייה זה שאדם גם מבקש מהקדוש ברוך הוא שייתן לו את הפרנסה. ועל זה נאמר, מי שמתפלל לקדוש ברוך הוא מבקש את הפרנסה, הוא נקרא מדרגה דורש השם. הוא מבקש פני השם. זה ככה הוא קורא לזה במדרגה השנייה. המדרגה השלישית זה, שאדם מאמין בוודאות שהקדוש ברוך הוא לא יעזוב אותו. הוא יודע, הקדוש ברוך הוא לא יעזוב אותי, לא משנה מה יהיה. אני לא יודע בדיוק מאיפה זה יהיה. אתה שואל אותי היום מאיפה תבוא הפרנסה, אני לא יודע. אבל אני בטוח שהקדוש ברוך הוא ייתן לי את הפרנסה שלי. זה מדרגה כבר גבוהה. זה כבר מדרגה של אמונה גבוהה. זה פה צריך לדעת, פה יש נקודת אמת. אם באמת אדם אוחז במדרגה, זה נקרא המדרגה השלישית. המדרגה השלישית, איך האדם יכול לדעת, אם הוא כבר נמצא במדרגה השלישית, שהוא בטוח שהקדוש ברוך הוא ייתן לו את הפרנסה, ומה יהיה המבחן אם זכינו למדרגה השלישית? המבחן לזה שהאדם אף פעם לא דואג. אין לו שום דאגה. הוא לא, הגמרא אומרת, האומר, מה אוכל למחר, הרי זה מקטני אמונה. עכשיו, מה הכוונה? אדם אומר, מה אוכל למחר מקטני אמונה? היום, בדור שלנו, זה כתוב בגמרא. היום, בדור שלנו, איך אנחנו מבינים את הגמרא הזאת? שבמקרר, בגלל שאנחנו עכשיו קצת בצמצום, אז ירדנו מ-13 סלטים ל-7 סלטים. ויש, כיכר לחם יש מהיום. על זה הוא אומר, אני לא יודע אם מחר יהיה לי שניצלים, עופות, בקר, זה אני לא יודע אם יהיה לי מחר. אז על זה ככה מבינים שהגמרא אומרת, האומר, מה אוכל למחר? זה מקטני אמונה. שהוא דואג, מה אתה דואג? אתה רואה, יש לך 7 סלטים. אז גם שניצלים יהיה לך מחר. הוא לא רואה בדיוק מי יביא לו את השניצלים, אבל... והוא דואג, זה נקרא מקטני אמונה. אבל זה לא זה, לא זה הכוונה של הגמרא. הכוונה של הגמרא היא שאדם יש לו 7-8 ילדים בבית, ועכשיו הם הולכים כבר לישון, כולם הולכים לישון, גם הוא הולך לישון, ואין לו שום דבר בבית. זה לא כמו התקופה שלנו. בתקופת הגמרא, כשלא היה מה לאכול, הכוונה היא אין כלום בבית. הגמרא מספרת הרבה סיפורים, שלא היה שום דבר לאכול. אין לו כלום. ועכשיו הוא דואג, מחר בבוקר נקום, יהיו הילדים, יקומו רעבים, ירצו לשתות, מה אני אתן להם? אתה דואג? זה נקרא קטני אמונה. אז על מי הגמרא אומרת קטני אמונה? אז בדור שלנו, הלוואי שנהיה קטני אמונה של הגמרא. זה מדרגה מאוד גבוהה. לכן אומר הבן של הרמב״ם, אומר, זה הלשון שלו. הוא אומר, מי שבטוח בהשגת משאלותיו מאיתו יתברך, הוא מאמין בזאת, בוודאות ובלי ספק, זה המדרגה השלישית, הוא נקרא חוסה בצל השם, בצל השכינה, ובוטח בשם. ועל זה, הקדוש ברוך הוא אמר, על אברהם אבינו, ויאמין בשם, ויחשבהו לו לצדקה. זה הייתה המדרגה של אברהם אבינו, שהוא זכה למדרגה הזאת, שאברהם אבינו לא דאג. הוא ידע, למה הוא לא דאג? כי הוא כל כך מרגיש את הקרבה לקדוש ברוך הוא, ואיך הקדוש ברוך הוא מלווה אותו ושומר עליו בכל דרכיו, אז אברהם אבינו היה הולך לישון, גם אם לא היה מה לאכול, הוא לא היה דואג. אומר הבן של הרמב״ם, ומעלת ביטחון זו לא ישיגוה רוב בני אדם. רוב בני אדם לא זוכים למדרגה השלישית. עכשיו פה, אומר הבן של הרמב״ם, שדור המדבר שדאגו בעניין המן והסלב ומה נאכל, לא זכו למדרגה השלישית, ועל זה הקדוש ברוך הוא הקפיד עליהם. על דור המדבר. לא, עלינו לא, על דור המדבר הוא הקפיד. למה הוא הקפיד על דור המדבר? אמר, אתם ראיתם כאלה ניסים גלויים. בדור המדבר ראה ניסים גלויים. אתם, מכוח הניסים הגלויים, הייתם צריכים להגיע למדרגה השלישית. תלכו במדבר, אין לכם אוכל, יש לכם אוכל, אל תהיו מוטרדים. מתי שתצטרכו לאכול, אני כבר אדאג לתת לכם. הם לא היו במדרגה הזאת. אומר הבן של הרמב״ם, על זה הייתה הקפדה על דור המדבר. וזה המדרגה השלישית. ומעניין שאומר הבן של הרמב״ם, רבי אברהם, שזה לא המדרגה השלמה ביותר. יש מדרגה עוד יותר גבוהה מזה, זה המדרגה הרביעית, והמדרגה הרביעית, זה כבר שלמות מאוד גדולה, שאומר רק מעטים זוכים לזה, ומהי? שיפקיד האדם את ענייניו, או אחד מהם בידיו יתברך, ויסיר מעליו כל ציפייה ותשוקה. ולא יהיה אכפת לו
אם ככה יהיה או ככה יהיה. ולא מתוך זה שעכשיו הוא מיואש ומדוקה, אז הוא אומר לא אכפת לי מה יהיה. לא, מתוך שמחה והתחזקות הוא לא דואג מה יהיה. אגם, גם אם הוא צריך משהו, הוא לא דואג אם זה יהיה או לא יהיה. למה? אתה צריך. אז למה אתה לא דואג אם זה יהיה או לא? או למה, לפחות תאמין שזה יהיה מה שאתה צריך, כי זה מדרגה יותר גבוהה. הוא יודע שאם הקדוש ברוך הוא יודע שהוא לא צריך את הדבר הזה, למרות שהוא כן מרגיש שהוא צריך את זה, גם זה הדבר הכי טוב. איך שהקדוש ברוך הוא ייתן לו, כן ייתן לו, לא ייתן לו, הוא לא דואג מזה. כי הוא יודע שהקדוש ברוך הוא בן כבר עושה הכי טוב בשבילו. אם ייתן לו, זה סימן שזה הכי טוב. אם לא ייתן לו, סימן שזה הכי טוב. שוב, איך, הוא יודע שאיך שהקדוש ברוך הוא הניג אותו, זה הכי טוב. וזה כבר שלמות כל כך גדולה הדבר הזה. אז אומר הבן של הרמב״ם, וזה מעטים שבמעטים זכו להגיע למדרגה הזאת. שחיו כבר, למעשה, זה רבנו רמז על המדרגה הזאת בסיפורי מעשיות, בחכם והתם. התם, מה שלא היה לו תמיד היה בשמחה. כי אדם שזכה למדרגה הרביעית, שום דבר לא ימנע ממנו את השמחה. למה? כי מתי אדם נופל מהשמחה, שהוא מרגיש וחושב, אני צריך מציאות כזאת. ועל פי כל השכל הוא צודק, הוא צריך את המציאות הזאת. לא, הוא לא רוצה את הדברים דמיוניים, הוא רוצה דברים שצריכים באמת בעולם הזה. אבל הטעם, המדרגה הרביעית, שזה השלמות, הוא יודע שבאמת מה שאני רואה שצריך את הדבר הזה, זה גם כן מה שאני מבין שאני צריך את הדבר הזה. יכול להיות שאצל הקדוש ברוך הוא יש הבנה אחרת, יותר גבוהה, שהקדוש ברוך הוא יודע יותר טוב שאני לא אקבל את הדבר הזה. ואם הוא לא ייתן לי, אז לפי האמת שלו, זה יותר טוב ממה שנראה לי שאני צריך את זה, אז אין לו חילוק. כן אקבל, לא יקבל. מדוע אין לו חילוק? לא בגלל שהוא עכשיו עצבני ומיואש. כי הרבה פעמים שמעצבנים אותנו, מצמצמים אותנו, מה אנחנו עושים? אומרים, טוב, לא צריך, לא אכפת לי כלום. לא, זה לא נקרא המדרגה הרביעית. זה מתחת למדרגה הראשונה. סתם אדם עכשיו התעצבן על הקדוש ברוך הוא. אז הוא בעצבים איתו. אז זה מדרגה אחרת. המדרגה הרביעית, האדם בשמחה שלמה לגמרי, כן יהיה, לא יהיה. פעם, בשיחות הר"ן כתוב, שבא פעם, אחד מהחסידים של רבנו בא לרבנו ואמר לרבנו, רבנו מצב קשה. אז רבנו אמר, אז רבנו אמר לו, אז מה? אז אמר לו, רבנו, יש ילדים בבית, אין מה לתת להם אוכל. אז רבנו אמר לו, אז מה? אז אמר לו, הם יהיו רעבים. אז אמר לו, אז מה? הם יכולים למות מרעב. אז רבנו אמר לו, מה כבר יכול צריך למות? אז הצדיק עודד בציניות חס ושלום למישהו שבא ומספר לו את המצוקות שלו? ודאי שזה לא, אלא רבנו דיבר איתו, רבנו ידע שצריך לדבר איתו מהנקודה הזאת שתתבטל להנהגה של הקדוש ברוך הוא. איכשהו יניג אותך, זה השלמות. אבל ודאי שלהגיע לזה, זה כמו שאומר הבן של הרמב״ם, זה הרבה הרבה עבודה של אמונה, של תפילה, של התבודדות, כדי לזכות להגיע באמת לנקודה הזאת. שאדם במדרגה השלישית, אדם לא דואג. הוא יודע שהקדוש ברוך הוא ידאג לו. במדרגה הרביעית, האדם לא עצוב משום דבר שבעולם. למה? כי הוא יודע שבדיוק מה שקרה, זה בדיוק מה שהיה צריך להיות. אין שום חילוק, כי אין עוד מלבדו. זה לא, יכול להיות שהתוכניות שלי לא יצאו לפועל ולא נראה לי, וזה משהו השתנה פה. אז אנחנו נופלים בדעתנו, יותר, פחות, תלוי כל אחד איפה שהוא אוחז. אבל המדרגה הרביעית הוא לא נופל בכלל בדעתו. למה? כי אם התוכניות לא יצאו לפועל כמו שחשבתי, זה סימן שהקדוש ברוך הוא יודע שבאמת מה שהיה צריך להיות זה משהו אחר, והוא עשה את הכי טוב, את הכי שלם. רק זה נקרא מידת הביטחון. כך אומר רבי אברהם בן הרמב״ם. זה נקרא מידת הביטחון. רק כשאנחנו מתבוננים בזה, אם אדם מתבונן קצת מה קורה לו בלב, כולם, שאף אחד לא יתבלבל, זה כולם, זה צריך אין סוף עבודה של אמונה רק לזכות למדרגה השנייה והשלישית. רק למדרגה השנייה והשלישית, להתפלל לקדוש ברוך הוא, לפתוח בו כמה עבודה אנחנו צריכים. הרי ברגע שמצמצמים אותנו, רק מביאים לנו קצת לחץ, קצת איזשהו בעיה, הרי כל אחד מאיתנו, אנחנו יודעים איפה אנחנו אוחזים בדבר הזה. זה נקרא יציאת מצרים. יציאת מצרים זה כל פעם לצאת ממדרגה אחת של חוסר אמונה, ולכן זה נקרא המיצרים, להגיע למדרגה קצת יותר גבוהה של אמונה. אי אפשר לעלות
בפעם אחת להיות באמונה של משה רבנו, או של, של רבי שמעון בר יוחאי, או של רבנו. זה לא הולך ככה. זה עבודה של שנים. וכל פעם, לכן כל שנה יש יציאת מצרים. כל שנה יש פסח. שמה זה כל המהלך של כל שנה פסח? כל שנה זה לזכות, כל שנה זה לזכות לעוד מדרגה אחת של אמונה. עוד מדרגה של התחברות לקדוש ברוך הוא. והסימן, הסימן של אמונה, הסימן של האמונה, זה השמחה שיש בלב האדם. השלווה הנפשית, הרוגע, השמחה, זה סימן של, של איפה האדם נמצא באמונה. אז מה שאנחנו נופלים בדעתנו, וברוך השם כולנו זוכים מדי פעם בפעם לעבור את הצמצומים שלנו וכל מה שעובר עלינו, אז כל מה שאדם מרגיש צער, צמצום, פחד, חרדה, דואג, כל זה, זה סימנים של, של חוסר האמונה. מצד שני, השמחה, השלווה הנפשית, הרוגע הנפשי, זה סימנים של האמונה. לכן כל שנה, כשאדם הולך בדרך של הצדיק, אז הוא, אם נתבונן, אתמול מישהו שאל, אמר לי, תספר לי ניסים מרבנו, מרבי נחמן מברסלב. אז אמרתי לו, תראה, אני אספר לך את הניסים. שאלו את השאלה הזאת פעם את רבי נחמן מטולצ'ין. אמרו לו, הוא היה תלמיד של רבי נתן. אמרו לו, תספר ניסים מרבי נחמן, מרבי נתן, שהיה הרבי שלך. אז אמר לו, אני אגיד לכם מה הנס. אני, יש לי נס אחד לספר. אני בעצמי, זה הנס. זה ככה הוא אמר, אנחנו מצוצ'ין. הנס זה אני בעצמי. כשאדם הולך בדרך של הצדיק, אז אחת לכמה זמן, אדם צריך לעשות קצת התבודדות, התבוננות, ויראה איפה הוא היה לפני שנה, איפה הוא נמצא עכשיו. זה הניסים. אצל רבנו, הניסים זה להפוך אותנו, להעלות אותנו. רבנו לא שלח סוסים באוויר, צלחות מעופפות. זה לא היה עניין שלו לעשות ניסים בהתגליה. יש צדיקים שזה היה העניין שלהם. אצל רבנו, זה כל העניין של רבנו, זה היה לתת לנו כלים ודרכים כל פעם לצאת ממצרים. לצאת מהמיצרים של האמונה, מהקטנות, מהצמצום של האמונה, לזכות להתקרבות חדשה, למדרגה חדשה להתקרב לקדוש ברוך הוא. שזה כל המהלך, זה כל העניין של יציאת מצרים.